ערב טובים. אז שמענו את המפגינים, הם נחושים לסגור את נתב"ג. איך תגיבו הפעם? תראי, יאיר, המטרה שלנו, זה גם כתוב בסעיף הפקודה דרך אגב, מטרת משטרת ישראל היא לאפשר את זכות המחאה. אנחנו נפעל ונעשה כל מה שצריך כדי אכן לאפשר את הזכות, בכפוף לעמידה בהנחיות ובסדר ציבורי, ובכפוף לעמידה בשמירה על צירי חירום, וכדי שיאפשרו לשדה לפעמים. מה לא תאפשרו? אנחנו לא נאפשר לחסום כבישים, לא נאפשר להאט את התנועה. אנחנו כן נאפשר להגיע למתחם ראוי ומותאם להפגנה, למחאה. מי שיגיע לשם ימצא אותנו, אנחנו נעמוד שם לצידו, אנחנו נגן, אנחנו נשמור, ונאפשר בהחלט את זכות המחאה החוקית. אתה רואה מצב שכן מכילים את המחאה לזמן מסוים לפחות? כפי שאמרתי, יש לנו מתחם שהוא מתואם לכך, וככל שהמוחים יגיעו למתחם הזה, עד 5,000 איש יכולים להכיל במתחם הזה, אנחנו נשמח לארח אותם, ואנחנו נשמח אם המחאה תהיה בצורה תקינה ובצורה מסודרת. כן, ושמענו גם על כנסות גבוהים וארבע נקודות לכל מי שלא יעמוד ברשימת ההגבלות והאיסורים הארוכה שלכם. תודה רבה לך בשלב הזה, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור לשר החינוך, חבר הקואליציה, יואב קיש, שלום. שלום שלום, מה שלומך? שמענו את המשטרה נערכת לקראת המחאה בנתב"ג מחר, אני מניחה שאתה מתנגד לצעד כזה מצד המוחים של סגירת נתב"ג, אבל אני רוצה לשאול אותך, לגבי החיים שלך בחודשים האחרונים, בדרך לביתך מלווים אותך שלטים שמכוונים ישירות אליך, הם לגיטימיים בעיניך? בעיניי כל מה שלפי החוק לגיטימי ומותרת זכות המחאה וזה בסדר גמור. אני חייב לומר לך, היה היום יום מרגש בישיבת הממשלה. הצגנו לראשונה את הבית ספר הווירטואלי של משרד החינוך שיתחיל כבר בשנת הלימודים הקרובה. זו פעם ראשונה. אנחנו נתייחס לכל נושא החינוך, אני מבטיחה לך, אני מבטיחה לך, אנחנו נתייחס לנושא של... אני במילה אחת, נכון, נתייחס, ברור, במילה אחת ואז נלך לענייני דיומא גם. כל ילד וילדה בישראל יקבל חינוך טוב יותר, השקעה מדהימה שמחזקת את החלשים, מעצימה את המצטיינים, והכל קורה במערכת החינוך. יפה. אוקיי, אז עכשיו אחרי שאמרת את זה, אני רוצה שוב לחזור איתך לענייני המחאה. מבחינתכם, אולי הצעקות, השלטים, המחאה בנתב"ג, היא לא נעימה באוזן, היא מפריעה, אבל מבחינתם... זה ממש חורבן הבית, כל מה שקשור לביטול עילת הסבירות, למשל, שעלולה אולי להכשיר פה מינויים פוליטיים מאוד בעייתיים. מה דעתך על זה? קודם כל, ברמה העניינית, אני רחוק מלקרוא לזה חורבן. יש פה מתווה סולברג, יש פה מענה מאוד פשוט לבעיה שקיימת, שכבר גם אפילו גדעון סער העלה אותו במצע שלו. אז בוא, יש פה אירוע של חקיקה די טריוויאלי, עם קונצנזוס בכל העם. אני הייתי בבית הנשיא, ואני אומר לך, אין פה בעיה. זה דבר אחד. מצד שני, מחאה היא סופר לגיטימית, בוודאי, אנחנו רואים את זה לכל אורך הדרך, היא לא לגיטימית ברגע שהיא בניגוד לחוק ופוגעת באנשים אחרים. אני חושב שהאירוע של לחסום את נתב"ג, אף מדינה בעולם לא הייתה מוכנה לקבל את הדבר הזה, שכל קבוצת לחץ, לא משנה מאיפה, תחליט למנוע את הדבר הזה, ולכן אני מפריד לחלוטין, ובפתח דבריי אמרתי, כולל הפגנות שעושים לי, זה בסדר גמור, לגיטימי. אני חי עם זה, ואנחנו מתנהלים במדינה דמוקרטית, בזכות המחאה היא סופר לגיטימית. מי פה? אתה שותף למה שאמרת, שמיד אחרי עילת הסבירות גם יפטרו את היועמ"שית? אני לא יודע מאיפה אמר את זה, אני לא מפטר אף אחד. כל פעם ממש במהדורה ראשונה ביום חמישי שעבר. אז את מוזמנת לפנות אליו, אני לא עושה את הפיטורים של אף אחד, אני עושה את מערכת החינוך. לחזק אותה כפי שהצגנו היום ולהוביל אותה להצלחות עם הרבה מאוד קשיים. קיבלנו מערכת חינוך, את מכירה את זה היטב יעל, בקריסה קשה, עם חוסר במורים, חוסר במבנים, עם בעיות של שנים. וגם הדברים טובים שנעשו. שר כזה או אחר. הטייסטים, אני רגע מחזירה אותך שוב. אני לא מאשים שר כזה או שר אחר. שאנחנו נעבור חינוך, באמת זה בליבי עוד רגע אחד. הטייסים שחלקם שירתת, אומרים שלא יגיעו למילואים אם יאשרו את החוק לביטול עילת הסבירות. זו סרבנות בעיניך? תראי, מנסים להתחמק שכאילו הם לא מתנדבים, אז זה בסדר. אני אומר לך בצורה הכי ברורה. אני אומר לך, אני הייתי שם, ואני יודע בדיוק, הצבא משקיע בך הרבה מאוד, יש לך מחויבות. זה לא שעכשיו אתה יכול לקרוא לזה שאתה רוצה לבוא או לא רוצה לבוא, ואתה מתנדב. אם אתה לא רוצה להיות טייס,
מסיבות פוליטיות זה סרבנות. ככה אני מסתכל על זה, ככה הסתכלתי על זה לכל אורך הדרך. בוודאי עכשיו שכל מה שאנחנו מדברים עליו, זה באמת חקיקה שהיא בלב הקונצנזוס של מדינת ישראל. ואת יודעת מה? יש כל הזמן דיבורים, אני שומע כל מיני כאלה הסבינס, אולי קצת כמוני, שכבר לא טסים ולא זה ואומרים את האמירות הפוליטיות שלהם, והם למעשה לא משנים שום דבר. טייס מבצעי שיקח עמדה פוליטית ויחליט כן ללכת לסרבנות, בעיניי צריך להיות מטופן בכל החומרה. אתה אומר את זה לחברים שלך אגב? או שאתה לא מדבר איתם מאז ש... אני אמרתי את זה גם אז ואני אומר את זה היום, ואין שום שינוי בעמדה שלי, וכולם שמעו את זה, חברים שלי שמעו את זה ממני גם אז, הם חלקם כעסו, חלקם פחות, חלקם הסכימו, זה בסדר גמור, כל אדם לדעתו, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, אם מישהו מחליט. קורא לזה לא להתנדב, אני קורא לזה סרבנות, צבא, וחיל האוויר השקיע בך שנים ארוכות בהנחה שזו המשימה. מי שלא מוכן לעמוד במשימה בגלל סיבות פוליטיות, לא ראוי שימשיך לטוס. טוב, אז עכשיו אנחנו נגיע לחינוך, כמו שמאוד רצית, רצינו שנינו. רן ארז, שכבר כמעט שנתיים נמצא ללא הסכם שכר, הודיע שישבית את שנת הלימודים, אתה חזית את המהלך הזה מראש. המסע ומתן בו נודע לה באמת תקוע, פערים אדירים. לא הגיע הזמן שראש הממשלה יתערב בנושא הזה? קודם כל, אני כל הזמן לא אוהב במסע ומתן, אני אגיד לך מה קרה. אני התחלתי שבאמת ישבתי עם רן ארז והבנתי שהאוצר לא שם לו הצעה. לקחתי את רן ארז איתי ונלחמתי נגד האוצר, אני הרי פה מגשר בין הצדדים. והאוצר שם הצעה שהיא בספקטרום, בטווח, של מה שקיבלו בהסתדרות המורים, מה שקיבלו בהסתדרות עצמה, ואפילו לאחרונה בסגל האקדמי. באתי לרן, אמרתי, אוקיי, יש פה הצעה רצינית, בוא תבוא אליהם במסע ומתן, תשפר פה, תלך לקראתם כאן, תן הצעה נגדית. רן נשאר בדרישה של לפחות יותר מכפול ממה שכל... אבל הילדים הם אלו שלא יפתחו את שנת הלימודים הבאה, אז אולי צריך הילדים הם אלה שמשלמים את המחיר עכשיו, אני בעד העלאת שכר למורים, ההורים איתי, הילדים איתי, אני אומר שגם במורים אני שומע היטב שרן ארז טיפס על עץ גבוה, אני איתו מנסה למצוא איתו פתרון, אבל שיהיה ברור. אוקיי, אז רק שאלה אחרונה, הוא לא יקבל, רק שנייה, מסר אחרון, הוא לא יקבל פי שתיים יותר מכל המשק, זה לא יקרה. אוקיי, אני רוצה רק להספיק דבר אחד לפני סיום, עוד מעט נוכל ממש לראות על המסך צילומים שצילם רחפן בחצר פעוטון בעיר בדרום הארץ. ההורים חשדו שיש אלימות מצד בעלת הפעוטון, הרימו רחפן וגילו את הגרוע מכל. אני רוצה לשאול אותך, זה פעוטון עם 10 ילדים שהיה אמור להיות עם מצלמות, עם פיקוח, עם ליווי של משרד החינוך, הוא חמק מהרדאר. מה יהיה הסוף למקרה ההתעללות? אתה רואה לזה פתרון? קודם כל זה לא חמק מהרדאר, זה פעוטון שפעל בצורה לא חוקית נקודה. במקומות אחרים לא חוקיים, מוגש לך אגב צו, הגננת נמצאת במעצר בית, הפעוטון הזה מושבת, אנחנו מטפלים במקרים האלה בחומרה, ללא קשר אם היה שם רחפן, כן או לא. אני חייב לומר לך, ודווקא רצינו, נכנסנו לזה בהתחלה ולא נתתי להשיב. הפעוטון הזה טופל, אנחנו לקראת שינויי חקיקה גם בנושא השימוש במצלמות בגני הלידה עד 3. אבל אני חייב לומר לך דבר אחד, וזה התחלנו בו, ואני מפרוסה לסיים, נסיים בו, וזה בית ספר וירטואלי. לראשונה תלמידים יקבלו מערכי שיעור, הכל מהמרצים הכי טובים בעולם, שיכולים לתת להם, דרך אגב, בעברית ובערבית. הם יקבלו גם שיעורים לייב, הם יקבלו גם שיח עם חברים שלהם דרך הוואטסאפ, הכל דרך אותו אתר, כולל הכנה לאקדמיה עם קורסים אקדמיים. זה יתחיל כבר בשנה הנוכחית, אנחנו נותנים קורסים במתמטיקה, פיזיקה ואנגלית, ובונים את מערכי השיעור, מקפיצים את המערכת המשלימה, תלמיד שלא הרגיש טוב. היה חסר, יהיה לו את הכל נגיש וזמין בשבילה. יפה. הנקודה ברורה, תודה רבה רבה לך, יואב קיש, שר החינוך שהיית איתנו. תודה רבה.